רגע, פוקוס, יופי. זה סיפור אהבה של יותר מ-55 שנים. בחודש אוגוסט, דני ומרים פורטמן, זכרם לברכה, ציינו את יום הנישואין שהתברר כעבור חודשיים כיום הנישואין האחרון שלהם. בני הזוג נפטרו מקורונה באותו יום בהפרש של שעתיים. להיפרד מאבא, לראות אותו חסר נשימה. ואחרי שעתיים, להיות ליד אימא, וגם היא חסרת נשימה, המילה עצב לא מסתדרת לי פה אפילו. זה שוק, זה טראומה. בתחילת חודש נובמבר דני נדבק בקורונה, הוא לא ידע זאת. מרים שבשנים האחרונות סבלה ממחלת ריאות ומדימנציה, נדבקה אחריו. גם המטפלת שלה. אבא שמר על עצמו יותר מכל בן אדם אחר שאני מכירה, יותר ממני. הוא קנה מסכה כמעט ב-300 שקל. הוא לא ישב ליד אנשים, הוא לא התקרב. כמובן שלא אמרנו לו בשום צורה שזה הוא שהדביק כנראה. ואפילו כשהוא שאל, אמרנו, אבא, לך תדע מאיפה זה בא, אנחנו לא יודעים. לא רצינו לצער אותו. תמי ואחיותיה הבינו שבמקרה של אמא הסיכוי להירפא הוא קלוש, אבל הם לא תיארו לעצמן שהאבא דני, שבתחילת המחלה לא פיתח כמעט תסמינים, לא ישרוד את זה. ביום שבת נתנו לאמא את המורפיום. והיא הלכה לישון. הוא היה יושב, קורא עיתון, ערני חד לחלוטין. אמא כבר ישנה את שנתה האחרונה, ליטפנו אותה. אבא, הוא הבין שמשהו קורה. בשבע בערב הוא בא לראות אותה, כי זה פשוט שני חדרים שונים בבית. אנחנו חושבות שהוא ראה אותה, והוא הבין. ואחותי הגדולה אומרת, הוא בחר. הוא לא ויתר. הוא בחר לא להמשיך. כי כשהוא ראה אותה ביום שבת בשבע בערב, והוא הבין שהיא מסיימת את חייה, הוא בחר לא לחיות בלעדיה. מספר המתים בישראל חצה היום את 3,000. נתון יבש שאנחנו שומעים אותו מדי יום, בלי פנים ובלי שמות. המספר הזה לא עוזב אותי. ואני מסתכלת עליו כל פעם. שניים משם זה שלי. שניים אהובים. יש שם כמעט 3,000. 3,000 אהובים. אפשר בבקשה להעביר אותי למנהל? אז אני מעביר אותך למנהל. אוקיי, תודה רבה. לא תודה תאמיני, עוד. לא תאמיני. קידמו אותי. אני המנהל. הוא כל כך חי פה. כן, הוא לא מפסיק לצחוק. מרוב שהוא צוחק, הוא תופס את הראש. זה כמובן אחרי כמה טייקים, אבל בסוף הוא הצליח. את רואה את זה הרבה, את הסרטון הזה? המון. כל השבעה בערך, זה מה שראיתי. המון, המון אני רואה אותו. כי אני אומרת, איך אבא זרם איתי על הכל? כל השטויות שלי, הכל. שום דבר לא הכין את הילה אך רק להיפרד מאביה האהוב אביחיל שנפטר מקורונה. אני עוד לא בהבנה הזאת של עליו השלום או זיכרונו לברכה. זה לא נתפס לי. אני לא רק איבדתי את אבא שלי, איבדתי את החבר הכי טוב שלי. שזה לדעתי קשה, בראייתי זה קשה הרבה יותר. אתה חושב כאילו מישהו היה לך 5 אצבעות וכאילו מישהו הוריד לך אצבע ביד. כאילו אתה... כאילו, משהו ממך חסר עכשיו. כאילו, אנחנו ביחד היינו באמת ביחד. פתאום תוך שבוע בן אדם מורדם, ותוך שבוע הוא נעלם לך. את יכולה לספר לי את הרגע שבו הוא חלה? מה קרה שם? בחדר הקטן הזה, בבית תנועת דרור ישראל, מנהלים בחודשים האחרונים מיזם להנציח את אלה שאיבדו את חייהם בגלל הקורונה. אנשים שאיבדו את יקיריהם. וחלקם לא נפרדו מהם אפילו בבית החולים. מבחינתנו זה שליחות לתת לאנשים האלה את המקום לשתף ולהשתתף באובדן של האנשים שנפטרו מקורונה. המתכנתים בנו כאן דף אזכור שבו גם משפחות שאיבדו את יקיריהן מוזמנות להעלות אליו כמה מילים. יש בזה איזושהי נחמה שמישהו מתקשר וחושב עליהם ושואל אותם ורוצה לדעת עוד על מי שהם היו ומה שהם היו.
ולא להשאיר אותם רק מספר בסטטיסטיקה. בקרוב מאוד יחל מבצע החיסונים, את ההשפעה שלהם נוכל לראות רק בטווח הרחוק. למשפחות שאיבדו את יקיריהן, זה כבר מאוחר מדי.